היי, היום אני אלמד אתכם איך בעצם משלבים תמונות בפוטושופ, כזה 5, זה ממש קל. טוב, קודם כל תפתחו New Layer 800 על 600, אני מעדיפה ככה, תחליטו איך אתם רוצים. נבחרת עוד שתי תמונות, אתם לא חייבים שתי תמונות, או יותר, אבל אז תצטרכו להגדיל את ה-Layer. פשוט מאוד. פשוט לוחצים על התמונה וגוררים אותה יותר. תראו את זה. אותו דבר עם התמונה שלי. נמקם אותה איפה שאני רוצה. שיהיה נוח. פשוט מאוד. לוקחים מחק ומוחקים. שכחתי לומר שאני מעדיפה את מחק על 50 PXC. טוב, זהו, זה ממש קל, כמו שאתם רואים. אתם לא חייבים רק שתי תמונות, אפשר גם יותר, אפשר מלא. אז זהו, נפגש במדריך הבא, ביי.